together， 哥哥和三个妹妹。הם מגעגעים כמו ברווזים ברוטב סצ'ואן, מדקלמים, משננים, ואפילו כותבים מילים ראשונות בשפה הזאת שיש בה רק 10,000 סימנים. הארץ אחוזה בקדחת הסינית. החוגים באוניברסיטאות ובמכללות מלאים, גם בבתי הספר לשפות הסינית היא הלהיט, והמניע של כל הסינולוגים הצעירים זהה. כי זה נראה לי מאוד חשוב לעתיד שלך. אתה חייב איזשהו ערך מוסף כדי להצליח. כל העולם עכשיו הולך לכיוון סין, סין הולך להיות מעצמה כלכלית מאוד גדולה. וכדי לעשות עסקים דומים ולהתמקח כמו שצריך, אתה צריך ללמוד את השפה. ויש גם את הרומנטיקן הבודד, שבא בכלל בגלל משיכה בלתי מוסברת. אני פה בשביל התרפיה הנפשית, בשביל ה... זה כמו מין נווה מדבר באמצע המכללה, כאילו. פשוט התאהבתי, זה לא יאומן. ני הו. ני הו. ושי ג'וילין. ושי איילה. זה שי שו. זה שי שו. זה שי. צא ששיעור ראשון במנדרינית, הניב הרשמי בסין, בתיכון בליך ברמת גן. צא שוב. אתם השתגעתם? למה ללמוד סינית? זה לא קשה כמו שאתה לא חושב. אבל זו שפת העתיד, וסין תהיה מעצמה גדולה בעתיד, כמו ארצות הברית. כמעט כל דבר זה עומד עם צ'יינה, וכשנהיה גדולים ונרצה לעסוק ביבוא או ייצור של עסקים, אז נוכל לדעת בסינית, לדבר סינית, ונוכל לדבר עם האנשים ולתקשר איתם יותר טוב. איזה חומרניים אתם, רק על כסף אתם חושבים. הכל התחיל בגלל העצים העקומים ברמת גן. כשראש העיר יצא לטיול בסין, הוא תפס שאפשר גם אחרת. אתה הולך בשנגחאי, נוסע בכל המקומות, אתה רואה תמיכות. והעץ גודל ישר, ככה, ישר. ההערה הכתה בו כמו גונג. ללמוד סינית ולכבוש את העולם. הבנתי בסיור שלי בסין שזה מה שצריך לקרות, זה מה שצריך לעשות לבני הנוער. יפתח להם עולם, תרבות אחרת, ויעשה אותם טובים יותר. ויפתח להם עולמות של... והסינים, אלה שאמרו לנו שהם יורקים ברחוב. תראה לי אחד היום בסין שיורק ברחוב. אין, לא יורקים ברחוב, מנקים, לא תראה נייר זרוק ברחוב, תראו את האסתטיקה, תראו את הדברים, לקנא בהם, זה מדהים. עזוב את המערב, מזרחה. הכיוון מזרח לגמרי, מסכימים הילדים, אלא שהקטנים יותר מעדיפים דווקא ללמוד יפנית. אנחנו עם המכורים הכבדים של האנימה, סדרות האנימציה היפניות, שבהן הגיבור לא כובש את יצרו. זה חצי שד שהוא כל הזמן היה הורג שדים בצורה אחרת, פשוט קוראת להם את הראש, את המעיים, תולש להם את האוזניים. ילדי האנימה מחוברים למוזיקה היפנית, מפליאים לצייר מנגה, שזה הקומיקס היפני, ומזלזלים כמעט בילדים המערביים שצופים בחומרים הנחותים. זה יותר מעניין לצפות בזה מאשר לצפות בזה טלנובל או משהו כזה. וזה גם אקשן, גם דברים, גם רצח, גם אימה. הכל משולב בתוך דבר אחד. שתיים. חג'ימי מה שתה? את זוכרים? אז אחרי זה מה אומרים, ביסן? חג'ימי מה שתה. נכון. חוג יפנית, שיעור שני, רעננה. חג'ימי מה שתה. חג'ימי מה שתה. דוזו יורשקו. יפה. 3,000 שקלים עולה הקורס לחמישה חודשים. במקרה של יעל, הסבתא משלמת, כי הנכדה רוצה להיות יותר יפנית מיפנית. תסתכלי עליי. לא נראה לי שאת יכולה להיכנס למנגה. היי, יש לי עיניים גדולות, יש לי אף קטן, ויש לי שיער טיפה שונה. לא יודע, מישהו ראה יפנית עם טלטלים פעם? היי, לא להעליב, כבוד. רק לא לפגוע להם בכבוד. כך מסבירים היום בעשרות סדנאות לישראלים שרוצים לעשות עסקים עם המזרח. למשל, לא תוקעים את המקלות באורז. לא משחקים איתו, אתה לא מקבל מקלות ואז מתחיל לעשות כאלה, זה לא לעניין. מצד שני, גרפסים, לאכול ב... זה אומר שטעים לכם, זה בסדר. זה נשמע מגוחך. אנחנו חושבים שבאמצעות כל מיני גימיקים אנחנו נצליח לנצח אותם.
הישראלי בכלל מגיע לסין מתוך כוונה לנצח את הסינים, לכבוש את סין. קובלי חן הגדול לא הצליח לכבוש את סין, אבל הישראלים כובשים את סין. כרטיסי ביקור, הסינים מחליפים כרטיס ביקור עם כל מה שזז הרי. ככה נותנים את הכרטיס ביקור, ככה גם מקבלים אותו. אם אתה תגיש כרטיס ביקור בשתי ידיים, או תגיש כרטיס ביקור ביד אחת, הדבר לא ישנה כהוא זה את הסיכוי שלך להצליח בעסקים או לא להצליח בעסקים. ואז אני מסתכלת, והכל כתוב בסינית ואין לי מושג מה כתוב, אבל אני עושה... יצאתי לשטח לתרגל את חומר הלימוד על סינים אמיתיים. הפדיחה הראשונה לא איחרה לבוא. סורי, out of cards. טיפ קטן, אם אתם יושבים מול כמה סינים ויש לכם צ'אנג צ'ו וגאו וצ'ן, אז תשימו את הכרטיסים לפי סדר הישיבה ואז תזכרו מי זה מי. החברים שמולי הם מנהלים בכירים בענקיות טלפון ותקשורת. שיתפתי אותם בחששות שלנו עקב הבדלי התרבות. We have a reason to be afraid? It's a question. We have a reason to be afraid because... התברר שאין שום חשש מקצר בתקשורת, פשוט לא הייתה תקשורת. I raised it as a question. כך התמסמסה הזדמנות חיי לפרוץ בגדול לשוק הסיני. העתיד שייך לתלמידים של המורה ז'ולין, שאגב הגיע אלינו מסינגפור אחרי שהיא תאהבה באחד משלנו. How long it will take till these kids will speak Mandarin and get along in China? It will take basically about 3 months, three, four months. That's they can long? Get, yep, they can get around in China. They can have conversations with people, talk about the weather and what do they do. Basic conversations in Mandarin. ראש העיר כבר החליט שאחרי התיכונים תיכנס הסינית גם לבתי הספר היסודיים. המכשול היחיד הוא הקושי למצוא מספיק מורים, אבל שום דבר לא יעצור את מהפכת התרבות. זה סינית, זה יפנית, זה לא... אין דבר שאי אפשר להתגבר עליו. אין דבר שאי אפשר ללמוד. ונלמד. איזו מילה בסינית? ששה זה תודה, משהו כזה. ראש סמינסאי. ראש סמינסאי.